מה נשמע אנשים? כאן בן זיני, אתם כבר יודעים את זה, והנה כאן הטאג שלי מופיע, ללחוץ, להיכנס לאינסטגרם, לתת פולו, ואני כאן כדי לבשר לכם שהגעתם לבלוג הכי חם בעיר. מה נעשה טודיי, אתם שואלים? מה נעשה טודיי? בואו ונשאל את טי! עכשיו עבד בטוח, אחי. לא. מה לא? למה? אתה צריך לחב את האפקט של הזה. אני לא צריך לעשות מעבר כשאתה לא נמצאת ממש פה. מה עשית טודיי? עכשיו, כמו שאתם רואים, אנחנו בבגדי ספורט, מה שאומר משמע שאנחנו הולכים לעשות עכשיו אימון. אימון, בוא נעשה סקווט, בואי. אני צריך להרים אותך. לא, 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 לא! שימו לב. יואו, אחי, נשמע שהרגשתי לא מחזיק אותה. מה אנחנו הולכים לעשות פה היום? מטרה שלנו היא להתחטב, להוריד את האחוז השומן. מעבר לזה, אנחנו נבצע את השקילה בהתחלה, ככה אחת לבקרת איכות, כל תקופה. כמו שאתם רואים, יש פה מגוון של ציוד, הוא אחר כך יראה לכם כל. מעבר לזה, המטרה שלי היום, שנתמקצע חיתובים, עיצובים, כל המסביב. תודה רליה, היא בעיקר צריכה את זה. גם אתה, גם היא, שתיכם ביחד. לחברים. נותן בדייט ראשון. דייט ראשון 1.85 מטר. ולחברים? 1.78 מטר. בן, אתה לא 1.78 מטר. כמה אני? 82. למה את זה, אני יודעת. שאל אותי מה הגובה של טיילור. מה הגובה של טיילור? מה, אתה אמרת לי תמיד 2.82 מטר. זה היה בדייט הראשון. יאללה חבר'ה, יוצאים לריצה, בואו אחריי. היי, שלומי, אתה רץ איתנו? אבל רגע, זה לא משהו, גם אני צריך לרוץ. מה יש לכם? אני אתיופי, מה יש לכם? יואו, אתיופי! הוא עוקב אותנו! אחי, הוא קורא את הסילון! בוא לשלומי, אתה כמו אוסיין בולט! אוסיין שלומי! שלומי, בוא נה, הוא מוכיח לנו... תן לו! אור! בוא נה, הוא טס, אה? מה זה? זה בולט, אחי! מי? בוא אליי! תתגעגע עליך! חבל קפיצה ורוד, בשבילך אפור. אלי, שאתה לא בכיוון. אתה לא מותקן. אני עם הוורוד. אני רוצה את הוורוד. לא, אני לא ממשיך. אני עם הוורוד. לא. קח שתיכם עם הוורוד. לא, אבל שאלה פוקסיה. מאיפה אני יודע את המידע הזה? אתה מתגלה יותר מידע. טוב, בסדר, יאללה. Cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya. לעשות עכשיו בטן סטטית, בוא נראה האחרון ששורד, קדימה. בטן סטטית עם כיף, 3, 4, ולתת כיף, הלאה, יד ימין, בום, 1 ו-2, בראבו. מישהו אמר לך יד שמאל? יד ימין, יד שמאל, כן, בדיוק. הלאה, קדימה. מצוין. יפה מאוד. אני שולב את היד בין אחד אחד כמו פסיכולוג, אחי. שפלור, אין לה ידיים, זה סנפירים, היא לא יודעת. היי, קובי אגב! להחזיק, להוריד אגן, בדיוק, לצמצם טיפה את הרגליים, עוד 2, בוא נראה מי נשבר, וצ'וק, אהבתי את החוק. לא, אתה מפיר אותי. לא. היי, גדולים. לא בא לי יותר. מצוין. די! ואנחנו עולים למצב שכיבה צמיחה על הבוזואים, ומבצעים 10, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, בראבו, 6, 7. כואב לי, לא בא לי. מצוין. מצוין, כמה שניות קחו לכם שלוק מים, מנוחה. בן, טיילור, היה אימון טוב, כל הכבוד. להקפיד על תזונה השבוע כמו שצריך. אני רוצה על מנת ש... אל תדאג, טיילור, תקפיד על תזונה. ואתה מה? מצוין, יפה מאוד. 5 שניות, ואנחנו עושים עכשיו מתיחות. רק מתיחות. אנחנו סוף האימון, אחי? סוף האימון. אוקיי, סיימנו את האימון כושר. איך היה לך? היה לי קשה, היה לי קשוח מאוד. כי את לא בכושר, את רגילה לאכול פה. לא. אז לא חשוב. סיימנו את האימון כושר עם אור המאמן התותח שלנו. עכשיו אנחנו בדרך. גם נתן לי גל של ריח של דלק. לא חשוב, אנחנו סיימנו את זה. אני בהלם, והוא גם לא הפסיק להסתכל עלינו כשהוא נסע, כאילו, אתה דיד את זה? אנחנו בדרך לפגישה מאוד חשובה, תלו, את רוצה להגיד להם איזה פגישה? הפגישה, ההפקה לקראת הקליפ החדש, הסינגל החדש שמוכן, כמעט מוכן, ואני מתרגשת ברמות, כי אני מפיקה את הקליפ. אנחנו מתרגשים כי יש אנשים גדולים מאוד, כאן יש כאן במאי שקוראים לו נדב אליהו, במאי אחד הטובים בארץ, ואנחנו נפגשים עכשיו עם הצלם של הקליפ. מתקדם לבין לזכר. ושלומי, אתה תהיה איתנו גם, שלומי קסקס. צלם, אמרי, צלם תותח וגאון תותח. מה עוד יש לנו? זהו, אנחנו נכנסים לפגישה והולך להיות כיף. תבואו לשמוע. לא יפה. לא יפה, ככה עוזים את זה. טוב, אז כך, הגענו לקנוג'י צמרת, לפגישה הכי חשובה בעולם. פגישת הפקה לקליפ, חוקה עם נדב אליהו, הבמה שלנו. מה ניש, חברים? לא? הבמה היא והתסריטאי ואחראי הסטייל. הוא האלוהים שלנו בקליפ. וזה? אמרי. המלאך השומר. המלאך השומר. המלאך השומרי זה הצלם שלנו. ואתה גם צלם. צלם.
לפתוח תסריט. אז ככה, אמרי, אנחנו עשינו תסריט. קראתי את התקציר הקטן שנתנו לי של המונית, למלון, הוא קרא בזה. דמויות מתחלפות של בן זה דייל, דייל גיי, נהג מונית ארץ צעצוע, בלבוי מכוער. דווקא אני רוצה לשים פה דגש על החיור שלך. I like banana. אתם מכירים את הסרט? ומציל חתיך מהסרטים שבו היא הולכת להתאהב, וזה בעיקרון יסגור לנו את כל התסריט. אז בואו נעבור נקודה נקודה ונראה איך אנחנו פותרים את הכל. בלילה מצלמים 50 בלילה. את זה אני יודע, מותק, אתה צריך לדעת את זה, כי אתה משחק, לא אני. אין בעיה, אני יודע, סבבה, אז 50 בלילה, אתה מצלם, שומעים אותי? אבל עדיין לא ממש, איך שאנחנו יוצאים... וואי, איזה קליפ הולך להיות כאן, אתם לא מבינים. אנשי מקצוע, מספר אחת בארץ, תשמעו איתנו בשוחה הזה. טוב, אז ככה, אנחנו די סיימנו את היום שלנו. היינו היום באימון כושר מטורף, היינו בפגישה על הקליפ. נראה לי הולכים מטורף, מה אתם חושבים? ראיתם חצי, לא יכולנו לחשוף הכל, כי אז תדעו מה יהיה בקליפ, אבל הולכים מטורף. אוקיי חברים, אז אני לא חייב להיפרד מכם, מאוחר מאוד מאוד בלילה, נראה מחר בשעה 3 בבלוג החדש. אם אתם רוצים להיות הנסיך או הנסיכה שמופיעים כאן למטה, זה הנסיך של אתמול. אם אתם רוצים להיות הנסיך או הנסיכה שלנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לייק, תגובה, להירשם לערוץ ולהפעיל את הדינג. אנחנו קוראים את כל התגובות שלכם, אז תעשו את זה, ואולי אתם תהיו הנסיך או הנסיכה שלנו, אוהבים אתכם, המון המון המון.